אני הודעתי למבקר המדינה שהוועדה לענייני ביקורת המדינה תמשיך לעסוק בסוגיה הזאת, למרות הביטול המאוד מצער ומאכזב של המשחק, וגם מבקר המדינה מבחינתו ממשיך לקיים בדיקה של האירוע הזה, למרות שלצערנו סוגיית הכרטיסים כבר ירדה מהפרק. יש כאן שורה ארוכה מאוד של שימוש תמוע בכספי ציבור, למה אושרו 3 מיליון השקלים האלה, לטובת מה, מי גזר קופון בדרך, איזה ייעוץ משפטי ניתן, וכן הלאה וכן הלאה, סוגיות שהן סוגיות של כסף ושל התנהלות שהן בהחלט רלוונטיות לבדיקת המבקר.